מלה ממלכה מוצא שהיא נשמה, שלום לכם צופים יקרים שעכשיו צופים בתוכנית הזו שככה יחד עם הנשמה היתרה שמסתלקת מביאה עוד נשמה טובה שמחממת באור אלוקי את כל השבוע כולו. י' כסלו, חג הגאולה של האדמו"ר הזקן, 222, 222 שנים לשחרור האדמו"ר הזקן בעל התניא רבי שניאור זלמן מלאדי מהכלא על עוון הפצת יהדות. כן, זה הנושא הפנימי, שאיתו נדבר בהרחבה עם הרב יוסף צוויצירקוס. שלום לך, שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך, לך אורי, לכל הסופים העיקרים. ועם סיפור מיוחד על גאולה פרטית, כי הרי כל תוכנית כאן תביא סיפור מיוחד עם גאולה פרטית של אדם שלא מתפעל ולא מתייאש מהעולם, ובגיל 68, חיים ארוכים, הביא שלושה ילדים קטנים, הבכור מפרק א' בן 46, והקטן היום בן 5 שנים, שכולם יהיו בריאים ומוצלחים. עוד מעט תגלה לנו מה הסוד מאחורי הסיפור האישי שלך. מוישי לצמן הקאוצ'ר, שבאמת יוריד לנו את הדברים ששומעים כאן לכלים מעשיים פרקטיים ביום יום שלנו. שלום לך, שבוע טוב מוישי. שבוע טוב, שבוע טוב מבורך. אני רוצה להודות פה בשידור, כיוון שזה השידור ההשקה שלנו, למוצ"ש עם נשמה, אורי רווח היקר, מגיש התוכנית. לחיים. תודה רבה לחיים, ושיהיה לנו בהצלחה עם התוכניות האלו. אמן. בעזרת השם, נמשיך עם זה, ונפיץ את כל הטוב הזה לכל אמן. עם ישראל. לחיים, לחיים, נודה רק כאן לאולפני הדרן בירושלים, כאן אנחנו מקליטים את התוכנית הזו, ולמנכ״ל הרב דוב מילר, תודה רבה על הזכות הזו, לשדר מכאן דברי תורה והורה לעשרות אלפי הצופים שלנו. כאמור, י' כסלו, חג הגאולה של האדמו"ר הזקן, 222 שנה לשחרורו. בואו ננסה עוד להבין לאנשים שעדיין מנסים ככה להבין מה הסיפור כאן. האדמו"ר הזקן הוא האדמו"ר הראשון בשושלת חב"ד, רבי שניאור זלמן מלאדי, שנכלא ל-53 יום. הוא כאמור אחרי כבר הפצת ספר התניא, כנראה שהתייחסו אליו לא ממש ברצינות, כי התעורר קטרוג גדול מלמעלה, רזין דרזין, סודות התורה, ולא מתייחסים לזה ברצינות. האדמו"ר הזקן כנראה נכנס פנימה כדי לעורר את כולנו, להפיץ יותר אור התורה. ואז מה קורה כשהוא בכלא, הרב צירקוס? לחיים, לחיים. טוב, כאמור, האדמו"ר הזקן מייסד חסידות חב"ד, חוכמה בינה ודעת, לוקח את כל החסידות ומכניס אותה לשכל. החסידות היא אור אלוקי מופלא, הוא אור שמעל הכלים. הגיע בעל שם טוב, הוא העיר לאנשים. הם קיבלו פתאום אהבת השם שאי אפשר לתאר. שמחה, אמונה, ואדמו"ר זקן אמר, זה צריך להיות פנימי. כדי שזה יהיה פנימי, זה צריך לחדור דרך השכל. ואז אדמו"ר זקן לקח את כל הסודות הכי מופלאים שבתורה, שתמיד היו נסתרים, וגילה אותם דרך השכל, ובצורה הכי מסודרת ויסודית, זה הגיע בספר התניא, שהוא ספר מסודר, שבו את הדברים הכי עמוקים, פרק על אהבת השם. פרק על יראת השם, כמה פרקים על כל אחד מהם. פרק על הנפש האלוקית, עוד פרקים על הנפש הבעמית. כל דבר מוסבר בשכל ומבואר היטב כדי שכל אדם יוכל ללמוד, להבין ולהרגיש. ואז יש שני מסלולים. יש את המסלול בעולם למטה ויש את מה שקרה למעלה, כמו שהזכרת הכיתור. בעולם שלנו למטה התעוררה התנגדות. התעוררה התנגדות כי זה היה נראה כדברים חדשים. ואנשים לא ידעו מה זה, ואנשים דווקא יראי שמיים התנגדו לזה, הם אמרו, אנחנו יש לנו את מסורת אבותינו, וזה דברים חדשים ולא לא מוכרים, והם חששו מהדברים הללו, כי אז עדיין לא התפרסם, כמו היום בכל מקום, שחסידות לא רק שהיא לא מורידה בעירת שמיים, אלא היא רק מוסיפה יותר ויותר, ואנשים חששו. ואז, במקום כלשהו, זה הגיע למצב קיצוני, שהלשינו על אדמו"ר הזקן. הלשינו עליו, והעלילו עליו בדברים שמאוד רגישים לשלטון הרוסי. הוא שלח כספים לארץ ישראל כדי שיהודים יוכלו לחיות כאן, ושלטו פה הטורקים שהיו במלחמה מתמדת עם רוסיה, והדבר הזה תכף יכל להיות עילה לכך שהוא תומך באויב הטורקי. וכמובן, מה שווים חיים של יהודי באותו זמן ברוסיה הצארית, כאשר מעלילים על מישהו שהוא תומך באויב, ואז אסרו אותו. עכשיו צריך לומר שגם הלשינו על החסידות. אמרו שבחסידות כתובים כל מיני דברים שהם גם נגד השלטון כביכול, ולדוגמה, יש מושג קבלי של מלכות, זו היה ספירה האחרונה. ובקבלה כתוב, וזה מובא בחסידות, אדמו"ר הזקן כמובן הביא את זה, שהמלכות אין לה מעצמה כלום. זה בלשון זה מלכות, לית לה מגרמה כלום, אין לה מעצמה כלום. ישר לקחו את זה, הוציאו את זה מהקשרו, ואמרו, הוא אומר שהמלכות לא שווה כלום. וכדומה כאלה מדברים, והדבר גרם למאסרו של אדמו"ר הזקן,
והוא לא נאסר מראש ל-53 ימים, הוא נאסר על מנת להוציא את משפטו, ובדרך הטבע היה אחד דתו. יהודי באותה תקופה שעם כאלה עלילות, עוד עם הוכחות כביכול לאשמתו, הוא לא היה אמור לצאת משם. הפלא הגדול היה שתוך כדי שאדמו"ר זקן היה בבית האסורים, החוקרים, הסוהרים, כל מי שהיה מסביב ראו את גדלותו. הם עמדו משתוממים מגדלותו. הוא הגיע לשם בלי סיכוי, סגור בחדר לבד, בלי אפילו, לא שמו שם אפילו נר, תאורה כלשהי. הוא היה בצורה מאוד מאוד קשה. ותוך כדי הדברים הם רואים הן את חוכמתו הנפלאה והן את קדושתו. דיברנו על החושך ששרר שם, הם רצו לבלבל אותו. אז היה חדר חשוך לגמרי, עם נר אחד קטן שהאיר את המקום, ואז נכנס אליו בשעת צהריים הסוהר, ואומר לו, כבר מאוחר בלילה, למה אתה לא הולך לישון? אז הוא אומר לו, לא, זה עכשיו 2:00 PM, כמה דקות אחרי 2:00 PM. עכשיו השתגע, זה כמה ימים כבר, שהוא בטח בלי שעון ובלי אור ובלי כלום. אז אדמו"ר זקן אמר לו, מה שכתוב בקבלה, ומופיע בספר התניא, שבכל שעה משעות היום מאיר צירוף אחר של שם הוויה, י' כו' כ' בצירופים. ובלילה של שם אדמי, צירוף אחר של שם אדמי, והוא לא איזה נבואה או משהו, הוא פשוט ראה שהצירופים מתחלפים, ולפי זה הוא ידע את השעה. אז אתה מבין איך אנשים עמדו משתוממים מול הדברים הללו. יש את הסיפור הידוע של השר, החוקר, שביקש מאדמו"ר זקן, היה שם שר מלומד, הביאו לו שר מלומד, שיודע גם בחוכמת ישראל. והשר הזה אמר לו, יש לי שאלה, מה שאני לומד תנ"ך, יש לי שאלה כבר מתחילת התנ"ך, אני רוצה לנצל את ההזדמנות ותפתור לי אותה. אייכה. כן, הקדוש ברוך הוא, אחרי חטא עץ הדעת, אומר לאדם הראשון, פותח באייכה, איפה אתה? נשאלת השאלה, וכי לא ידע הקדוש ברוך הוא, איפה נמצא האדם הראשון? אז אדמו"ר זקן ענה לו בתשובה של רש"י. שהוא רצה לפתוח איתו בדברים שלא יבהל. ישר היה אומר לו, איך אתה? הוא היה מתעלף. אז הוא אמר לו, אייכה, איפה אתה? ככה להיכנס איתו בדברים. אבל אמר לו, השר, את הפירוש של רש"י גם אני יודע. הוא היה שר כל כך מלומד, אני רוצה את הפירוש שלכם. אז אדמו"ר זקן אמר לו, שהאייכה זוהי השאלה הנצחית שהקדוש ברוך הוא שואל כל אחד. איפה אתה? הרי אתה נמצא בעולם הזה בשביל משהו. הגעת לפה, אתה לא סתם הגעת כדי לעבוד, להתפרנס, למחיות, לאכול ולשתות, הגעת לפה לתפקיד, לשליחות. איפה אתה? אתה ממלא את התפקיד שלך? אתה ממלא את השליחות שלך כאן, בעולם הזה שלנו? ואז הוא מנה את מספר שנותיו של השר, נאמר, הוא היה בן 54, הוא אומר לו, אתה היום בן 54 שנים, האם אתה ממלא את התפקיד שבשבילו הגעת לעולם? זאת השאלה שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, וזאת השאלה שהוא שואל גם את כל אחד ואחד מאיתנו. אדמו"ר זקן אמר את זה לאותו חוקר, אבל כשהוא אמר את זה, החוקר כל כך התפעל, הוא אמר, בראבו, ממש הוא התפעל בצורה, גם מזה שהוא נקב במספר שנותיו, וגם כמובן מהעניין, מהמשמעות, וכמובן שזה משמעותי מאוד לכל אחד ואחד מאיתנו, שהקדוש ברוך הוא שואל כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד מאלה שיושבים באולפן וכל אחד מאלפי הצופים. אייכה. אייכה, איפה אתה? על השחרור עצמו של אדמו"ר הזקן, וגם מדבר עם אדמו"ר שאיך זה אומר לנו, איך בעצם מגלים לאדם מה התפקיד שלו בחיים, כי כל אחד מאיתנו חושב על התכלית שלו, אני לא מדבר רק על שמירת תורה ומצוות, שהדבר המינימלי שאדם צריך לחשוב עליו, אלא מה התפקיד שלו בכלל, איך הוא מנצל את ההוויה שלו, את המימוש הפנימי שלו, בתוך העולם הזה, מה שנקרא דירה בתחתונים. כן, הרב ציגוס, עוד מעט אנחנו כאן יחד עם רב אבי צידון, עם הגאולה הפרטית שלו, כי יהודית כיסלב זה גאולה כללית, שבעצם מביאה אותנו, לכל אחד ואחד מאיתנו גאולה פרטית. היקר שבאדם, באמת, בן 68, עם 3 ילדים קטנים, בני 7, 5 הקטן ביותר, 13, נשאל אותו מה פשר הדבר הזה בגיל 68, מה הסוד שעומד מאחורי הגאולה הזו, אבל קודם לכן פדה בשלום נפשי, מקרב לי כי ברבים היו עמדי, הרב ציקוס אתה תתחיל, אנחנו אחריך, שירו של האדמו"ר הזקן שבעצם מייצג את הגאולה. כן, כי כשהאדמו"ר הזקן מספר שבשעה שהוא קרא בספר התהילים בפרק נוני, את הפסוק פדה בשלום נפשי, אז הוא התבשר את בשורת הגאולה. קדימה. פדה בשלום נפשי מקרב לי כי ברבים היו עמדי פדה בשלום נפשי
מלכה, מוצ"ש עם נשמה, לחיים לחיים, אלה שמצטרפים אלינו וצופים בנו, תוכנית כל מוצאי שבת, שככה מחממת את כל השבוע כולו שבפתח, עם אור גדול של תורה ואורה וסיפורים מעניינים,
בעזרת השם, נקווה שבזכותכם, בזכות הברכות שלכם, נצליח ונפעל עד לגאולה האמיתית והשלמה, כי זו התכלית של כל המצלמות, של כל המיקרופונים, של כל העניינים שאנחנו פועלים כאן לשדר בשידור חי מבית המקדש השלישי והנצחי. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. שוב, שבוע טוב לרב אברהם צידון, איתנו כאן, באולפן המאולתר, אולפני הדרן בירושלים, בן 68, שלושה ילדים קטנים. ושני גדולים, מפרק א', המבוגר ביותר בן 46, הקטן שיק שלך, בן 5, ונאחל לך כאן בשידור שעוד ירבו הרבה ילדים ובנות. אמן. בנים עוסקים בתורה ובמצוות, בפנימיות התורה, בעזרת השם. אמן. מאיפה הכוח, רב אבי? אני רוצה קצת להתחבר למה שרב ציפלוס דיבר. אוקיי, רק דבר בקול רם שנוכל לשמוע אותך. כן. על הרבי הזה. כן. בדיוק הקטע הזה שהרבי יוצא מהכלא, והחסידים שלו רוצים לגמור חשבון עם המוסר, מי ששם אותו בכלא, והוא אומר לא לנגוע בו. וזה המפתח של החיים של כל אחד מאיתנו. להתנקות, לא ללכת עם הרוע בתוכך. כי אם אתה הולך עם השנאה בפנים, שום דרך, שום כביש, שום דבר לא נפתח לפניך. יש לנו קאוט שעוד מעט ידבר על זה ברחבה. כן, רב אבי. נכון? שום דבר לא נפתח לפניך, המוח שלך סתום, כי אתה כולך בתוך העבר, בתוך השלילי של העבר, ואתה לא יכול להתקדם. ואל תראה, הוא הדוגמה לדבר הזה. הרי מה יותר קל, מה יותר הגיוני, בסדר, בן אדם שלח אותו למוות והוא אומר, תעזבו אותו ואפתח בו, אפתח בו, עשה את כל העבודה אחר כך. זה נכון. אנחנו יודעים את זה. בוא ספר לנו לעבודה שלך רב אבי, ותן לו באמת את הטיפים המעניינים, שאולי אנשים בשלב כזה או אחר בחייהם, שחוו משבר כזה או אחר בחייהם, מרימים ידיים, יש שם לא מעט כאלה, הם מרימים ידיים, לא רוצים להמשיך בחיים. אתה, ברוך השם, דוגמה אישית של חיות, של פנימיות, שלא הפלת משום דבר, הקנת בית, הבאת שלושה ילדים קטנים, בגיל 68, זה לא בגיל 20 או 30, מאיפה הכוח? הרצון לחיות. הרצון להיות יהודי טוב. זה הכוח. אבל אמרתי, קודם כל זה הדבר הזה. אני הייתי, אני הרי בעל תשובה. משאיר בתשובה. ואני עברתי גירושים מאוד קשים, שבדרך כלל גירושים לגבר יהודי זה דבר מאוד מאוד קשה, זה פלא גדול, הגבר הוא סובל, הוא זה שסובל בגירושים. וכשיצאתי מזה, אז קודם כל זה היה להסתדר עם המחשבה שאתה יכול להתחיל את החיים עוד פעם, לא נגמרו על החיים. אתה יכול לסדר את החיים שלך, להתחיל את החיים שלך עוד פעם, ועוד פעם אומר, התנאי, כל מה שהיה שלילי, זרוק. אתה עברת את זה לבד, או שעברת סדנאות, או NLP, קאוצ'ינג, מנטורים, לא, לבד. לא היו מנטורים. לפני שאנחנו ממשיכים, אני חייב להבין, כי אני חסר לי פרטים בסיפור, ואני בטוח לצופים שלנו, בגיל 63 בעצם ילדת את הילד, איך קוראים לו? האחרון. האחרון. כן, הראשון הייתי בן 21. 21. ובגיל כזה, ספר לנו את הסיפור הזה, שעומד מאחורי הדבר הזה. אני נשוי. נשוי פעם שנייה. אני עושה תשובה. כן. אני עושה תשובה, כשאתה עושה תשובה, הדבר הכי טבעי והכי ברור. אם אתה רוצה לממש את התשובה שלך, אתה חייב לבנות משפחה. אתה חייב לבנות עתיד שלך, בדרך החדשה הזו שאתה בחרת. זאת אומרת, כן. להתקדם בחיים, כן. אתה חייב לבנות עתיד בשביל להתקדם. זה מה שאתה כן, אומר, ודאי. שזה נכון. אני מאמין שבטח היו לא מעט ביקורות בגיל כזה מבוגר. לא. אה? להקים בית בגיל 68 ולהביא ילדים. הכי הרבה ביקורות סבלה אשתי. כן, יש לנו פער גילאים, יצא ככה, שהיה שידור כזה מוצלח, והיה פער גילאים גדול. וכי אני התפללתי לקדוש ברוך הוא, תן לי משפחה, אני לא ביקשתי אישה. אני התפללתי, תן לי משפחה, אני רוצה משפחה, וברוך השם, אני קיבלתי משפחה. וכיוון ש... אתה מלווה אותם לבית הספר, לגן? ודאי. אני מסיע אותם, זה הכיף שלי בחיים. אבל אנשים בטח חושבים שאתה הסבא שלהם.
אני מתקן אותו. אני לא מתעצל, אני מתקן לכולם. לחיים, לחיים. אני אבא. בשביל לגדל ילד בגיל כזה, צריך ממש רוח צעירה. ואני רואה שיש לך את הרוח צעירה. אני מאחל לך רוח צעירה של רבי, מאחל לך ולי. צריך לסחול. נכון, צריך לסחול. כן, צריך לסחול. איך אתה מצליח בגיל כזה לשמור על הרוח הצעירה הזאת, לסחול על הרצפה, לשחק עם הילד? כי בדרך כלל, בגיל כזה, אנשים, אתה יודע, אומרים, תן לי להיות סבא וסבתא, תן לי לשבת בשלווה, אני רואה את הנכדים, את הזה, כאילו, איך אתה מצליח לשמור על הרוח הצעירה הזאת? הלוואי לכולנו שבגיל כזה אנחנו נשמור על רוח צעירה כזאת. מה אני אגיד לך? תשמע, כשאני התחתנתי, בפעם הראשונה אני הייתי מאוד צעיר. ובעיות כלכליות והכל, אתה יודע, אין לך זמן בשביל הילדים ואין לך זה. כשאתה בא פעם שנייה עם כל מיני לקחים שאתה, עם סדר עדיפויות שונה בחיים, אז אתה מבין שהדבר הכי חשוב זה מה שיש הכי קרוב אליך. האישה שלך והילדים שלך. זה הדבר הכי חשוב. ומה אתה עושה איתם? אתה יודע, אני הרי יליד ליטא, והרוסים אומרים ככה. אומרים, אתה חושב שאתה יהודי? אתה יהודי רק עם הנכדים שלך יהודים. וזו עבודה קשה. שהילדים שלך, הנכדים שלך יהיו יהודים. ברוך השם, כל החמישה אצלי, ויש לי נכדים, הם כולם יהודים נפלאים. אנחנו מדברים? יש לי נכד שהשנה הולך לצבא. מתגייס. תגיד, האדמו"ר הזקן, יוטט כיסא, ואנחנו ככה בעיצומו של החג הזה, שבת ככה מתוועדים בבתי הכנסת ברחבי הארץ והעולם, מוצאי שבת גם מתוועדויות, היום שאחרי עוד יותר ככה זה עיצומו של היום, איך משפיע חג הגאולה של האדמו"ר הזקן על החיים האישיים שלך, כשאתה בעצם מקים בית ויודע שהפנימיות של התורה החסידות היא זו שמחזיקה אותך. זה לא סיסמה, זה משהו שבאמת בשטח, ביום יום. אתה מתחבר לרבי גם. לא צריך לשכוח את זה, אנחנו חבדניקים. כן. זה לא נשאר שם אצל אדמו"ר הזקן, זה הרי מדרגות כאלה, כן? שאתה עולה איתם כל הזמן. ואתה חוזר ועולה עוד פעם, ואתה מתחבר לרבי, אל תשכח. יש לך קודש, יש לך רב, יש לך משפיע, יש לך מי להסתכל, יש לך דוגמאות, מה זאת אומרת? ואהבת ישראל. אפשר לחיות לאהבת ישראל. אז אם יש סיפורים על רבי עם אהבת ישראל. אם אתה לא חי אהבת ישראל. שתיים, שלוש תכניות. אתה לא חי. תן לנו להסביר מה אתה מנסה להגיד באהבת ישראל, שאנשים יבינו. כן. כי כמובן שאהבת ישראל זה מילה גדולה, אבל מה זה באמת? היום אתה יודע, אנחנו מדברים מוצאי שבתות, אז בואו, זה הפגנות, זה מחלוקות, זה פוליטיקה, שבאמת כל קשר בינם לבין אהבת ישראל האמיתית טהורה היא אולי, לא יודע אם היא מקרית או לא מקרית, אבל אנחנו כאן באמת ללמד זכות על כל יהודי ויהודי באשר הוא, על החלק האלוקי שבו, על בצלם אלוקים נברא, באמת איך מקיימים את אהבת ישראל, זה נורא נורא קשה. אתה יודע, אני ראיתי תמונה בוואטסאפ שעומד איזה גבר חילוני כמובן, ועם איזה שלט נעצה כזה נגד החרדים, משהו מזעזע. והיד שלו ככה, ופה חבדניק מניח לו תפילין. והוא מסכים. והחבדניק אוהב אותו בא לעשות את זה. אני לא יודע איפה היה, אני מחפש את התמונה, תמונה אמיתית. לא פוטו מונטאז'. אתה מבין? זה אנחנו. זה הפכים, הפכים שבצד אחד... זה אנחנו, ואנחנו טובים. ואלה שקמים לפעמים עלינו הם טובים, וכולם הכי טובים שיש. ואנחנו ביחד, תראה, לא צריך לשכוח שאפילו בתקופה הזו אין לך שום סכנה ללכת בצפון תל אביב. אף אחד לא הרים עליך יד. ובדרך כלל יתנו לך הרבה כבוד, אני נוסע, אני מוסר הרצאות, אני מגיע גם לצפון תל אביב. כבוד הרב, תשב, לא נותנים לך לעמוד בתור. לא נותנים לך, לזוז בכלל, איזה כבוד, איזה הכל. עוד תספרנו על העניין הזה, צריך, זה תקופה, אנחנו לחוצים. עוד מעט תספרנו על התשובה שלך בליטא, היא מאוד מעניינת, אבל לפני כן הרב צירקוס, נקודה אחת שאנחנו נמצאים בה, זה מי"ט כסלו, באמת חג הגאולה לחנוכה, שזה חג האור. אתה יודע מה, בוא נשמע רגע מרב משה שנייה אחת על הכלים הפרקטיים ביום יום, ומיד נחזור אליך. שמענו כאן גם את חג הגאולה, על חג הגאולה,
שמענו את הגולה הפרטית של רבי אבי צידון, שאני מאמין הרבה מאוד צופים יישארו, כי יש לו עוד מה לספר לנו. איך אנחנו מורידים, רמו שאתה בעצמך גם עברת טרגדיה עם אבא ואחות שבתוך זמן קצר נפטרו מהמחלה, לא עלינו, והתמודדת לבד, ולעזור למשפחה ולגדל את האחים שלך, שזה לא צריך קאוצ'ינג לזה, צריך, לא יודע, איזה כוחות צריך לזה. והיום אתה עוזר להרבה מאוד אנשים לפקוח את העיניים, ולממש את החיים שלהם בקו מעשי מאוד מואר. איך עושים את זה? אני רוצה לקחת נקודה מהסיפור שבעצם הוא סיפר על הבלטניה, וגם ממה שהוא בעצם אומר, שזה באמת שני העולמות האלו מתחברים, שאני מאמין שבלטניה, זה שהוא היה בכלא, הגוף שלו היה שם, אבל הוא לא היה שם, הוא היה במקום שלו. זאת אומרת, ברגע שאנחנו קובעים... הוא הגיע לקלוט הנפש כמעט בכלא. קובעים את עצמנו במקום, ואנחנו אומרים לעצמנו, רגע, אני עכשיו בכלא, ואני לא יכול לצאת מפה, ואני פשוט נשאר פה, ואני לא רואה את האור בקצה. בלטניה לא היה ככה. הוא כנראה ישב שם בכלא ואמר, הקדוש ברוך הוא רוצה אותי פה, לסיבה. שליחוס. שליחוס. אז הוא כנראה אמר לעצמו, אני לא חי עכשיו פה, אני חי בעולם לפיץ את התורה של הקדוש ברוך הוא ולפיץ את כל הדברים שהוא יכל לתת. וכמובן שכמו שהוא אומר בכלא, כולם התפעלו ממנו. אז בעצם, אם אנחנו קובלים את עצמנו ואנחנו נשארים במקום, אנחנו אומרים, רגע, גם הגוף שלי וגם הראש שלי וכל ה... אני ממש תקוע פה, אז אני תקוע. אז איך משתחררים מבית הכלא של העניינים הלא רצויים שלנו ביום יום? כמו שהוא השתחרר. איך הוא השתחרר? איזה מזל שהבאנו אותו. הוא אמר, אני שואל אותך. אני רוצה להקים משפחה. כן. אני רוצה לעתיד. אני רוצה מעבר. אני לא רוצה להתקע פה. אנחנו יכולים להתקע במקום שלנו. כמו שהתחלנו את הערב עם קצת בעיות בשידור, אנחנו יכולנו להרים ידיים ולהגיד, לא, אוי ואבוי, הכל נהרס פה והכל בלגן. אבל לא, אמרנו לעצמנו, טוב, נעבור את זה, נעבור את זה בשלום ונמשיך הלאה. כן. צריך לדעת, הכל עובר ואנחנו ממשיכים הלאה. ובאמת אפשר ללמוד מבלטניה, אפשר ללמוד מהסיפור שלך, שזה ממש מרגש אותי. וזהו, לא לכבול את עצמנו במקום שאנחנו פשוט נשאר שם. כן. הרי בסוף הסיפור של בעל התניא, כן, מהכלא, זה לא הוא משתחרר, הוא משחרר את כל החסידות. הוא משחרר את החסידות מתוך הכלא, כמו שאתה אומר. בקיצור, בקיצור, להשתחרר, להשתחרר. הוא משחרר את כולם. לצאת מכל המגבלות. אם לא היה הכלא... ועד הרבה זה מביא יותר. נכון. אתה, משם מגיע כל ההשפעה, מזה שאתה משתחרר וממשיך הלאה, שאתה עובר את הקשיים האלו, שאתה ממשיך הלאה. חנוכה בפתח, אור גדול, ניסי ניסים, גם גשמים, גם רוחנים, אבל בעיקר אור רוחני, השמן, איך נקשר את זה, כן? אור, בדיוק, אז זה קשר לי יותר כסלב. אז קודם כל באמת הנקודה, כמו שמוישי הזכיר בצורה מאוד חזקה. תגיד לחיים, תגיד לחיים, אבסוס, תגיד לחיים. חיים לברוכה. חיים, חיים. אלה ומלכה, מוצש עם נשמה. שוב, תודה לאולפני הדרן, הרב דוב מילר המנכ״ל, שכאן אנחנו מתארחים באכסניה שלו. באמת לטובת ממש הרבה מאוד צופים, שאני מאמין שהשידור הזה יאיר להם הרבה מאוד את הדרך. או, אז באמת הנקודה היא מתוך הכלא להיגאל. זאת אומרת, כתוב שהאדמו"ר הזקן, אם הוא היה רוצה, היה לו חסידים שיכלו לשרוף את הבית כלא, לא עם גפרורים, בדבקות שלהם, כן? יכלו פשוט לגרום לבית כלא להיעלם. אבל זאת לא הייתה הנקודה, הנקודה הייתה להיות בפנים, ומי בפנים, מתוך החושך להעיר. זאת אומרת, הגאולה לא קרתה ביום אחד ביוטס קיסלב. היא קרתה במשך 53 ימים, מבפנים, שם בפנים, כאשר הוא היה בתוך החושך, מלובש בפנים, בלי סיכויים לחאורה, ושם האור הגדול פרץ מבפנים ויצא החוצה, וכפי שאמרת, דווקא מתוך זה יצא האור הגדול, דווקא מתוך החושך. הרבי הרשב, בנשיא החמישי, שנשיא חב"ד אמר, שעל זה נאמר, ככה מתחברים לחנוכה, גם לשמן, שעל זה נאמר, הזית הזה שקודשין אותו, נותן את שמנו. דווקא כשאתה קודש, אתה רואה זית, זית זה דבר נחמד, אבל זה עוד לא השמן. השמן זה הדבר, זה הדבר שיכול להעיר. וכל זמן שתתייחס לזית נחמד, אז אין לך שמן, אין לך מה שיתלק, הזית לא דולק. וכשקודשים את הזית, יוצא השמן ואז מגיע האור הגדול. אז דווקא, הוא אמר שקשה לו להגיד את זה על אדמו"ר הזקן, אבל הוא אמר זה ככה. הוא אמר שזה ככה. כשקדשו אותו, התחיל לצאת האור הגדול. כי כשהוא ישב שם בבית האסורים, וכמו שאמרת, הוא לא היה שם, כי מעבר לזה שהוא בעצמו היה מרומם, באו לבקר אותו שם רבותיו, הבעל שם טוב והמגיד ממזריץ'. ואז הוא שאל אותם, מה רוצים ממני, למה אני פה? והוא ענה להם, והם ענו לו, סליחה, הם ענו לו, התעורר עליך הקטרוג על כך
שאתה מפיץ חסידות בהרחבה? אז הוא אמר להם, אם כך כשאני אצא, אני אפסיק? הם אמרו לו, לא. כיוון שהתחלת, אל תפסיק, ועד רבה שתצא, תאמר יותר. מה אמר שהוא הפיץ חסידות? אולי העם לא קיבל את זה כמו שצריך, לא התייחס לזה ברצינות. אז הנקודה היא שחסידות זה סודות התורה. וסודות לחאורה לא מגלים. זה נועד להיות סוד. והוא גילה את זה לכולם. הוא פשוט הפיץ וגילה. אז זה עורר מקטרגים. יש מושג למעלה של מקטרגים. אתה בא להפיץ משהו מאוד יקר, אז יש על זה מקטרגים. והטעם באמת לגילוי החסידות, והם אמרו לו, דווקא בגלל שהתחלת, עכשיו אתה מסרת את הרפת הזה, ועכשיו לא רק שלא תפסיק, אלא שתאמר יותר. והטעם באמת לגילוי החסידות, אם זה סוד, למה מגלים? אז יש שני טעמים. הטעם האחד, זה בגלל ההסתר הגדול של הגלות. פעם אפשר היה להסתפק בלי הסודות של התורה רק ליחידי סגולה. עכשיו, כבר מזמן אדמו"ר הזקן, ועוד יותר עכשיו, שאנחנו נמצאים בחושך כפול ומכופל של הרגעים האחרונים של הגלות, אבל עדיין חושך, עדיין קשה, הניסיונות הרבה יותר גדולים, חייבים את הפנימיות. אי אפשר להישאר רק עם השולחן ערוך, הגמרא, שזה הבסיס כמובן, אי אפשר בלי זה, לא שחלילה אנחנו סוטים מזה כמלוא הנימה. הייתה חלק מהתיאות של אלה שהתנגדו לחסידות, הם פחדו שהולכים גם לעוד דברים, וזה יפגע ביסודות. חלילה, לא זזים, אין סעיף בשולחן ערוך צריך למסור עליו את הנפש. לא זזים מזה כלום. אבל לתוך זה להכניס אור, לתוך זה להכניס פנימיות, לקחת את סודות התורה ולהאיר את הנשמה, להאיר בעין ולהאיר. אז זה הטעם אחד של החסידות. והטעם השני זה להכין את העולם לגאולה. מכיוון שאנחנו כבר הולכים ומתקרבים מאז אדמו"ר הזקן, עכשיו אנחנו ממש, ממש ברגעים האחרונים של הגלות, ומה יהיה בגאולה? בגאולה, אומר הרמב״ם, לא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם בלבד. כל העולם, לא רק יהודים, גויים. כל העולם יהיה העסק שלו להתעסק בסודות הגדולים של לדעת את השם. אז צריך להתכונן קצת, אתה לא יכול לקבל את האור הגדול בלי להתכונן. והלימוד של החסידות זה ההכנה. אבל לא היה פשוט, כי לגלות סודות זה לא פשוט, זה עורר קטרוגים. אז אדמו"ר הזקן מסר את הנפש, ומתוך בית האסורים הוא העיר את האור הגדול הזה. וזה בדיוק מתחבר לחנוכה. כי מה היה בחנוכה? היו הגזרות של אנטיוכוס ושל היוונים והמתייוונים וכל החושך הגדול שהיה, וזה עורר את כוח המסירות נפש. דווקא בגלל החושך הגדול התגלה כוח המסירות נפש של עם ישראל. לפני זה הכל היה נחמד, אז הם היו באור של הקדושה, והכל היה טוב ויפה באור טוב של קדושה. היה בית מקדש והכל היה טוב ונחמד. וכשהגיעו היוונים והמתייוונים, שנהיה ממש איום ונורא, היה כל כך קשה, במיוחד שחלק גדול מהעם הלך אחרים, דיברנו עם תבנים, רוב העם. אז היה קשה מאוד, וכאן פתאום התעורר המסירות נפש. פה התעורר הכוח הגדול של מתתיהו ובניו, שמוררו את כל העם באור של למעלה מהטבע. ועל זה מוסבר בחסידות שהנרות של בית המקדש היו 7 נרות, אבל בחנוכיה אנחנו מדליקים 8 נרות. 7 מסמל את הטבע, את המגבלות של העולם, שהוא נברא 7 ימים, כולל השבת, אפילו השבת קודש זה עדיין המגבלות. ובבית המקדש שהאיר האור בצורה טבעית, זה המקום הכי קדוש בעולם. שם מאיר, הכוח של 8 של החנוכיה זה הכוח של המסירות נפש. ודווקא מתוך החושך שאפילו 7 לא היה, כי לא הדליקו אותם נורא, הם טימו את כל השמנים גבעל. איזה מצב נוראי, כמה היום ונורא, כמה דמעות יהודים שפכו, כמה היה להם רע לכל אחד שרצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מי שחלילה התייוון היה לו כל טוב, היוונים לא ניסו להרוג את היהודים, אלה שהתנהגו כמותם. מי שרצה את הקדוש ברוך הוא, מי שרצה רוחניות וקדושה, הרי היה לו קשה מאוד, אבל דווקא מתוך זה מתעורר כוח המסירות נפש, וזוהי בדיוק ההוראה באמת שבאים לכל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו ברגעים האחרונים של הגלות, יש לו את החושך, את הגלות שלו, את הרגעים שלהם. אני חושב שבחנוכה, חנוכה זה יהיה מאוד מאוד שונה, כי אנחנו בתקופת הנגיף הזה, הקורונה הבלתי נראה הזה, שלצערנו הפיל לא מעט חללים, ואנחנו דיברנו על זה לא מעט גם בינינו, הנושא הזה של באמת להיזהר ולשמר על הכללים כל אחד כמה שהוא יכול, אבל הראש באמת שקוע בעניינים הרציעים, בחיים שלו, הרוחניים, הבריאים. אבל למה אני אומר בחנוכה? כי בחנוכה לא מעט אנשים בודדים, שבאים אליהם חבר'ה, ו... מדליקים איתם נרות חנוכה, זה יכול להיות התמימים שלומדים בישיבות חב"ד, יכול להיות שלוחים, כל אחד ואחד יכול לבוא לשכן ולהדליק איתו נרות חנוכה. כל יהודי, זה... וזה פשוט אור גדול כזה שמפיצים בכל בית, והשמחה היא כזו גדולה, וגם האינטראקציה שכל כך נדחקה הצידה, הכל, אתה יודע, היום איך אנשים אומרים שלום, חנוכה, שלום, כך, מי האמין? מי האמין? פעם היינו מתחבקים, מה קרה? אז צריך באמת, אולי באמת להיזהר, אבל צריך לדעת שהחום האנושי אסור שיתפוגג. ובחנוכה בא האור לא רק להעיר לנו, גם לסמן את החום האנושי, את האחדות, את אהבת ישראל שרבי אבי ציון דיבר עליה. לכן, אתה זוכר את הנר ראשון, חנוכה הראשון שלך, שהדלקת, רבי אבי? כן, אבל ודאי.
איפה זה היה כאן בארץ? לא, זה היה במוסקווה. במוסקווה? כן. ונתנו לי להדליק בברונה אצל הרב קוגן הצדיק מלנינגרד. וואי. ואני בכיתי. וואו. אני בכיתי מאוד. אני זוכר את הסוכה הראשונה. הסוכה הראשונה אני בניתי אותה בנלסון ויקפו, ברמות. בירושלים. ואני בכיתי. כל התהליך היה דמעות. של שמחה, של התרגשות, של... היום אתה... של מימוש משהו ש... לא יודע להגיד לך, זה של התחברות לסבים שלי שלא ראיתי אותם שנשחטו בשואה, לאח ואחות שלי שנשחטו בשואה, שהם לא זכו לדברים האלה בארץ הקודש, אולי הם לא זכו גם שם, אני כבר לא יודע, לא מכיר את ההיסטוריה כל כך, כי אבא שלי נפטר, הייתי בן 12. ובחנוכה אתה מדליק בבית שלך עם הילדים הקטנים שלך? זה איזה שלה, כל אחת יש לו חנוכייה, מה זאת אומרת? אנחנו חבריקים, כל ילד וילדה יש לו חנוכייה. יפה. זה מקובל בכל עם ישראל, כל ילד וילדה עם חנוכייה זה... אז תודה לך, הרב יוסף ציצירקוס, על הדברים שאמרת, ובטח עוד נתראה ונשתמע כאן הרבה הרבה, בעזרת השם. שמחה, היה לי להתנהג. יש כוח גדול מאוד, ממש תודה. חיזקת אותנו, הבאת לנו את הסיפור שבא לתניה, תודה רבה רבה. לחיים, לחיים, תודה. לחיים, תודה. בהצלחה רבה. לחיים, לחיים, אנחנו עוד מעט נמשיך גם עם רב אבי צידון והסיפור המרגש שלו, ואיתך הרב לנצמן, אבל לפני כן בואו נקדיש מספר רגעים לזוג הזה שנמצא איתנו כאן, לזמר שמולי גרוזובסקי. תודה רבה, תודה רבה. הולך, איך זה הולך? תתן לנו ככה איזה 10 שניות של ספתח. כן, תן, תן רגע, נו. תן איזה שיר קצת שמוקדש לאורי. אשריכות אל הנוסול, ואוי לא מזה. היי ותואב לוח, ותואב לוח, ואוי לא מבוא. נשאיר בהמשך, נשאיר בהמשך. נו, רב אבי דויטש. אבי דויטש! לחיים, לחיים, קדימה, סמכו אותנו, לחיים. נתחיל קצת בצום הלכו נפשי, נתת כיסלב, ונמשיך כמובן לכל. צום הלכו נפשי, היי קומה לכו וסורי, היי מירת ציו, ולימו אם נוחמול צומו לכו נפשי היי קומה לכו וסורי היי בירץ ציו ואויב ולימו Tiri da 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 Tiri da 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 Tiri da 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 mai Tiri da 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 Tiri da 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 Tiri da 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 היי קהיל בקוידש, יחזי שיחו, לירוי סוסחו וחבוי דחו. היי נוחמול, היי קהיל בקוידש, חזי שיחו, היי לירוי סוסחו. וכבוי דחו, כולם עלי תזמן תירי דדאי דדאי דם תירי דדאי דדאי דם תירי דדאי דדאי דאי פעם אחרונה תירי דדאי דדאי דם תירי דדאי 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 Tiri dai da dai da dai ay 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 yutet kislev ve ze motzash git vor shavua tov uri ta mukhan lesamach ktsat
אתה מוכן להרים את האולפן? מויש, אתה מוכן? תן לי סול. מז'ור. היי דיי, תומו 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 לכו בונאצ'י תומה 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 לכו אורי היי דיי, תומו ברמי תומו לכו נלחי תומה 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 איזה סימפה רבו איסטאי תיני דאי דאם, מי תיני דאדם תיני דאדם, מי תיני דאדם תיני דאדם, מי תיני דאם קדשקה תיני דאדם, לאי דאם, מי תיני דאדם תיני דאדם, טדאדם פאבם טדאדם, מי תיני דאם חציתו Yeah, tomo, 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 lecho nafshi Toma, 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 lecho besori Hey, tomo, tomo, ay, tomo, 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 tomo Ay, toma, lecho besori Tiri-da-i-dam, tiri-da-dam, tiri-da-dam, avidoy Tiri-da-dam, ay, tiri-dam, ezen simcha raboisai Tiri-da-i-dam, tiri-da-dam, tiri-da-dam, ay, tiri-da-dam, tiri-da-dam, ay, tiri-dam, oy, oy, oy דויץ על הקלידים, איזה שמח, אורי רבן, מוישה, יא! אגיד תבור שבוע טוב לכל המאזינים, לכל הסופים, שבוע מבורך! איי, תידי דאדם, איי, תידי דאם, איי, תידי דום, איי, תידי דאי דאם, תידי דאי דאדם, תידי דאדם, איי, תידי דאדם, תידי דאי, תידי דאי, שובו, שובו! שובו, שובו! השם אדמור אותי בינוכם על עבודכו סבינו בבויקר חסדכו נרננו ונתנכו בכל יומנו היי שובו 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 השם אדמור אותי בינוכם על עבודכו סבינו בבויקר חסדכו נרננו ונתנכו בכל יומנו היו נרננו, היי ונשמחו, היי ונשמחו בכל יומנו, מוישה! היו נרננו, היי ונשמחו, היי ומוכנים רבו איסאי, שמח! יאי! רוהם אל עבודכו פה, הולכו, איבדוכו על בנייה, וישינו ים השם אלוהיכנו, שבוע טוב, יוצא את כיסלם! וואו! תראי לה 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 איזה שמחה רבו איסאי, יאו! היי, תראי לה, תראי לה, תראי לה תראי לה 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 תראי לה, תראי לה, תראי לה, תראי לה יאו, יאו, יאו תראי לה, תראי לה, תראי לה תראי לה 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 Tiri-dam, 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 hoi, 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 tiri-dam, tiri-da-dam, tiri-da-da-dam, tiri-dam, hoi, בוא נשמע אתכם כולם! איזה שמחה רבו איתי! תיר-לה, תיר-דם, תיר-דום, מוי, יוי, יום, מוי, תיר-לה-לה, תיר-לה-לה-לם, בוא נשמע אתכם כולם! תראי, בוא נשמע אותך, מוישה! תראי דם, תראי דם, תראי דום, מוי יום! תראי די, תראי דם, תראי דום, פעם אחרונה בוא נשמע אתכם! תראי דום, תראי לילה, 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 לילה,
נגיד תבוא שבוע שבוע טוב. תן לי סול, תן לי סול מינור. לא סיימנו רבוי סי, כמו שפתחנו אשריך בואי לו מזה, זה מוקדש לאורי היקר, למוישה, לסבא שלנו, לאלחי, אברמי. אשריכו, אשריכם, אשריכם רבורי, בואי לו מזה. אי ותוי פלוך, בואי לו הבור. אי אשריכם, אשריכם, אוי שאובי אבי דויץ, בואי לו מזה. אי ותוי פלוך, בואי לו מבור. אבי, מוכנים? אתם מוכנים עוד לרקוד ולשמוח? I want to go. אשריכו בואי לא מזה, ותוי בלוך לואי לא מבוא. אשריכו בואי לא מזה, היי ותוי בלוך לואי לא מבוא אבוא. אשריכו בואי לא מזה, היי ותוי בלוך לואי לא מבוא. איי איי אשריכו בואי לא מזה, אוי סקיין אשריכו ותוי בלוך. האם בטוב אוי סקיין אשריכו ותוי בלוך. אם הטוב אוי סקיין אשריכו ותוי בלוך. לכל זמן ועת את לאו. איפה השמח של כולם מהבתים, כל הצופים, כל המאזינים, לשמוח! וואו! אורי, אתה מוכן? לכל זמן, מה השעה? אנחנו פה עד אור הבוקר. השעה? זה מגיע. בדיוק מגיע. עכשיו, עכשיו, היום. המשיח מגיע היום, אורי רווח אומר. היי, לכל זמן. לכל זמן ועת, לכל זמן, לכל זמן ועת, את לאהוב, את לצנוף, אוי ואבוי, את מלחמה, ועת ועת, ועת שלום. אבל הלילה, הלילה הזה, אבל המוצש, המוצש הזה, אבל הלילה, הלילה הזה, אתם מוכנים בבתים לספור, אבל הלילה הזה, הזה, הזה. כולנו בשמחה, ללנו הלילה, את רקוד, את רקוד. כולנו בשמחה, ללנו הלילה, את רקוד, עוד ועוד. כולנו בשמחה, ללנו הלילה, את רקוד, אורי רווח איזה שמח. כולנו בשמחה, ללנו הלילה, את, את, את רקוד. אליהו הנביא, זכור לטוב, אליהו התשבי, זכור לטוב, אליהו הנביא, זכור לטוב, אליהו הנביא. אין לנו זמן, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה פה שום דבר אחר. רבורי, ריבונו של עולם, אנחנו כולנו אוהבים אותך, לא רוצה פה שום דבר אחר מלבדך. תהייתי כסה עובד, בקש עבדך. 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 ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה פה שום דבר אחר מלבדך. ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה פה שום דבר אחר מלבדך. וואו! יומנו כקדם.
השם אילךו, השם אילךו ונושובו. חדש יומנו, חדש יומנו, חדש יומנו כקדם. יאו! או ישיבנו, השם אילךו, השם אילךו ונושובו. חדש יומנו, חדש יומנו, חדש יומנו, אי כקדם. אשיבנו, שם אילךו, השם אילךו ונושובו. חדש יומנו, בוא נשמע אתכם, כולם. אוי, בוא נשמע אתכם. גם אתם מהבתים, כל הצופים, כל המאזינים. פעם אחרונה. אשיבנו, שם השם אילךו, השם אילךו ונושובו. חדש יומנו, יומנו, ויחדש יומנו כקדם. שבוע מבורך, שבוע מוצלח. תודה רבה לאברמי, תודה רבה לאלכי, תודה רבה אורי, מוישה, אבי דויס המוכשר על הקלידים. שבוע, שבוע טוב. לב, חנוכה שמח עוד כמה ימים. שבוע לחיים, לחיים. וואו כן. בלה ומלכה, מוצא של נשמה, סביב עיצומו של יום י"ט כסלו, חג השחרור של האדמו"ר הזקן מהמאסר. אולי כמה מילות סיכום לרב אבי, באמת, שהוא במסירות נפש, דיברנו במסירות נפש, תחזור בתשובה בליטא, זה לא היה פשוט בכלל, נכון רב אבי? לא, חזרתי בתשובה פה בארץ. כן, אבל התחלת בליטא בשורשים, שהתחלת להתבונן, בבתי הספר, ככה הבנו מהתחקיר, באמת, כן. מה זה יהודי? אתה יודע, אני ניזון הרבה מאוד מהשואה. זה המנוע. זאת אומרת, אפילו השואה שהוא דבר כל כך שלילי, כל כך נוראי, מזעזע. וזה המנוע. אני יום אחד הלכתי על יד הבית כנסת שלי. ובאה לי מחשבה. הרי אבא שלי היה נשוי לפני המלחמה, הייתה לו בת. ואימא שלי הייתה נשואה. והיה לה בן, קראו לו הירשלה. והם השמידו אותם, חוץ, ואבא שלי נשאר בחיים, הוא שם משפחה שלנו, צידון עוד מליטא, והוא היה צידון אחרון בליטא. אולי צידון אחרון בעולם, האורגינלי, כאילו, עם שם המשפחה הזה, אני לא מכיר עוד. ואימא שלי נשארה בחיים, אחרי המלחמה, הם הכירו אחד את השני, ואני נולדתי. ואז באה לי מחשבה, הרי הם מתו כדי שאני אבלד. אם הם לא היו מתים, לא היה קורה כל העניין הזה. ואני נולדתי, הם מתו כדי שאני אבלד. הם לא זכו לכל היופי, כל הגן עדן הזה של ארץ הקודש. כן. עכשיו כאן, אחר כך, זכינו בעולם הזה ובעולם הבא. כן. כשהאדמו"ר הזקן אמר פעם, אני לא רוצה את העולם הבא שלך, אני לא רוצה את הגן עדן שלך. אני רוצה אותך. אני רוצה אותך. אותך הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לא את העולם הבא ולא את הגן, אותך, אלוקות. ואז המסקנה הייתה, אם אני אגיד שרע לי, מה הם יגידו בשמיים עליי? וואו. אם אני אגיד שרע לי, שלא טוב לי, אני לא אוהב את זה, בגן עדן הזה, בסדר שהגיהנום שלהם בכלל לא מובן לנו, כן? מה הם יגידו עליי? בשביל זה מתנו. וזה שייך לכל אחד מאיתנו. כל אחד, לך ולך ולך ולך, לכל אחד מאיתנו, ולכל הצופים, וכל הצופים, שאנחנו זכינו לחיות פה, בארץ הקודש, ולקיים פה ישות יהודית, ותורה, וצבא שלנו, וכל מה שרק אפשר לחשוב עליו, כן?
והיהדות היפה והילדים הטובים שלנו והכל שהרבי קורא לזה ימות משיח, וזה באמת אנחנו צריכים להרגיש שאנחנו חיים ביומות משיח, כי אחרת אנחנו נאכזב אותם ואסור לנו לאכזב אותם, ולכן צריך להיות חיוך על הפנים ושביעות רצון על הפנים, וכל היום תודה רבה. ממש. עכשיו כוח גדול, הרבה הרגשת אותנו. הרבה בצידון. ממש, מדהים. אני מדבר כמו כאילו בן 20, בן 68, אבא לשלושה ילדים קטנים. אבהות כזו, אבהות גאולתית הייתי קורא לה. כן. אני זוכר כותרת, אבהות גאולתית. לא לשכוח את הילדים הגדולים. בטח, והילדים הגדולים שיחיו, שיזכו גם הם בגאולה הפרטית שלהם בעזרת השם. צביקה ונועה, יזכו בזרע חי וקיימא בעזרת השם. ואנחנו נמחה עוד כמה מילות סיכום מושי, באמת. בנושא הזה שדיברנו עליו, שאולי אסור לנו להתלונן, צריך להגיד תודה רבה על מה שיש. אולי דווקא הקורונה הזו שבאה אלינו בשנה האחרונה, היא באה כדי להשריש כאן אלוקות, וכוחי ועוצם מדידה, זה נגמר כבר, אין דבר כזה יותר. לדעת שיש מי שמנהל את העולם. כמה בעלי עסקים הפסידו כספים, מיליונרים הפכו להיות ממש פשוטים. אנשים שהיו מכורים לכל מיני דברים, פתאום אין, הם שרים בבית, במשפחה שלהם, פתאום מתייחסים יותר לילדים שלהם. לנשים שלהם, פתאום יותר שלום בית, אולי קצת ההפך, אולי כל אחד לפי עניינים שלו, אבל בגדול קרה כאן איזה מהפך, העולם לא יחזור להיות מה שהיה קודם. איך אתה, במייד אחת ככה לסיכום, מראה לאנשים את זה בצורה מעשית ביום יום. אם אפשר להוציא מהשידור הזה, ממש בכמה מילים, על כל מה שדיברנו, לא להיתקע במקום של החושך, במקום של הקושי, אלא לעבור את זה, שעוברים את זה, הדברים נפתחים לעולם עדיין. הרבה יותר גדול ממה שחשבנו. גם הקורונה, כמובן, שהביא עלינו, יש אנשים שממש איבדו את הכל, והם עוברים קושי עכשיו. אם הם נשארים שם, אז באמת הם איבדו את הכל. אם הם קמים על הרגליים, ממשיכים לפעול, אז הם בעצם יכולים לקבל חזרה את הכל, ועוד הרבה יותר. כי אם לא יעשו כלום, פשוט יישארו שם. אז אנחנו חייבים באמת, מכל מה שעל הבלטניה ומהסיפור האישי שלך, באמת לקחת, אנחנו עוברים קושי? לא, לא להסתכל על הקושי עכשיו. לבנות את העתיד, להסתכל רחוק יותר, ולהמשיך הלאה. זאת תורת האמצע, תורת האמצע של האדום הזקן, שהשליחות הראשונה הייתה של הנשמה, שבאה מאיגר רמה לבירה עמיקתא, לתוך הגוף שלנו, שעכשיו צריך באמת להפעיל ולחבר ביניהם, להפוך את הבהמה שבאנו לאלוקות, זו המטרה, להשתמש בה, ולהפוך אותה, וכך באמת ליצור גאולה פרטית. הגאולה הפרטית תביא את הגאולה הכללית, כפי שגם אמר כאן הרב יוסף צמצמקוס, רם בישיבת תורת אמת כאן בירושלים עיר הקודש. ואני חושב שבאמת נודה לכל אלה שהיו כאן, קודם לזמרים הנפלאים ולנגנים, לשמולי קרוזובסקי. שמולי קרוזובסקי! ולאבי דויץ' הנגן. כמובן הרב צירקוס, ולרב אבי צידון שטרח והגיע הנה עם סיפור מאוד מעניין. וכמובן לאולפני הדרן ולמנכ״ל הרב דוב מילר, לך מויש ליינסמן שבעזרת השם ככה תמשיך להאיר את העיניים של הרבה הרבה מאוד אנשים בשיטה המיוחדת שלך, להוציא אותם מהתקיעות מה שנקרא. ולכם הצופים בבית, תודה שהייתם איתנו, זו רק ההתחלה ונקווה שהמשך יהיה הרבה הרבה יותר מוצלח. תהיו איתנו תמיד עד לגאולה האמיתית והשלמה, תכף ומיד ממש. לחיים לחיים. לחיים לחיים. אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא, איי זכור לטוב, אליהו הנביא, איי זכור לטוב, אליהו הנביא, איי זכור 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 לטוב. שבוע טוב, תודה רבה, אלחנן בן חיים, תודה רבה מויש אלנסמן, תודה רבה לאורי, תודה רבה, איזה זכויות, סמררתם אותנו בשמחה, בסיפורים המדהימים, תודה רבה לאבי דויץ' על הקלידים, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שבוע טוב, שבוע טוב ומבורך, זכור לטוב אליהו הנביא, זכור לטוב אליהו הנביא, זכור לטוב אליהו הנביא. זכור, זכור לטוב. שבוע טוב לכם המאזינים והצופים, שבוע מבורך.
אבל לפני שאנחנו הולכים מילה אחרונה, אני באמת רוצה להודות לאלחנן בן חיים שעומד מאחורי ההפקה של התוכנית. תודה רבה לאלחנן בן חיים. תודה רבה לאורי רווח אחד והיחיד היקר שנותן לעצמו למען עם ישראל. תודה רבה, לחיים, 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 לשם כוח. ממש ממש תודה.